קולנוע יהודי, החברה המובילה ביצירת סרטים ובכל עולם המדיה לציבור הדתי בישראל, בהנהלת אביעד לוי. חברת ההפקות קולנוע יהודי ובית ספר אוהל שילה שבבנימין חוברים שוב להפקה מיוחדת במינה, בעקבות אביהם של ישראל, הסרט המקצועי והמקיף בעקבות הרב מרדכי אליהו. היה לך עסק עם מלאך, את יודעת? אמרתי לו, אני יודעת יותר מלאך משל אדם. והוא כותב, איך אני יכול לישון בלי להתפלל? ומסמן לי 3 קווים מתחת. ארוחת בוקר היה לחם וזעתר. הוא לא, היה לומד בישיבה, נמשל, לא הולך בהפסקה. היה לומד, כל הזמן לומד היה. יזכה אותנו כולנו. הוא יזכה אותנו כולנו. לאהוב כל אחד ואחד מישראל כנפשנו וכמודנו. הוא נולד ילד כמו כל הילדים. זה היום קשה למצוא דבר כזה. זה למתיישבים שהם המנורה הטהורה. זאת הייתה ההגדרה של הרב, המנורה הטהורה שבעם ישראל. הרב אומר, מה? עם ישראל, תכניס אותם. מבחינתי זה לא סרט, זה תורת חיים. כולם באו באיזה מין סקרנות מאוד מאוד גדולה. זה באמת היה תהליך מדהים ומרגש. מסע שהשפיע עליי מאוד. הוא צריך לעמול בתורה, להתקדם במצוות. קבוצת נערים יוצאת למסע בכל רחבי הארץ ונפגשת עם הדמויות הקרובות ביותר לרב וחוקרת את חייו. כל האנשים, כל המקומות חוברים יחד לסרט אחד מקיף מקצועי ומרגש. משפטים שנשמעים כאן לראשונה. דמויות מכל קצוות הקשת נקשרים להפקה אחת מרגשת ומיוחדת, בעקבות אביהם של ישראל. צפייה נעימה. שיר המעלות בשוב אדוני את שיבת ציון, היינו כחולמים. זהו, הצילומים נגמרו. הסרט כבר בעריכות סופיות. חזרנו אני ונתי לבית כנסת של הרב, להיזכר איך הכל התחיל. מה זה? זה הסרט. איזה סרט? על הרב מרדכי אליהו, איזה סרט אנחנו עושים? וואי, הוא כבר מוכן? כן, כמעט מוכן, ממש הכנות האחרונות יש כמה עריכות סופיות וזהו. ורואים אותי שם? רואים אותך, אותי, את כולם. וואי, אני אומר לך, אוריאל, בהתחלה לא הבנתי מה אנחנו עושים פה. אחרי זה אמרתי, וואי, אנחנו ממש מצליחים. בי זה ממש נגע בי. כן, גם אני יכול להגיד שלפני כן לא הכרתי את הרב מרדכי אליהו. סיפורים וזה, אבל לא... שלום תלמידים, נא לשבת בבקשה. דיברנו אתמול על עבודות חקר, על גדולי ישראל. התחלקתם לצוותים כמו שאתם יושבים עכשיו. אני רוצה לשמוע בבקשה מכל צוות על איזה גדול ישראל הם בחרו לעבוד. בבקשה, בוא נשמע אתכם. כן, בבקשה. אנחנו עושים על רש"י. מצוין. אנחנו עושים על הרמב"ן. יפה, אתם? אנחנו עושים על רבי יוסף קארו. מצוין. אנחנו עושים על הבעל שם טוב. יפה מאוד. ושלמה, מה איתך? לא יודע, לא מצאתי צוות לעבוד איתו. מה הבעיה? תצטרף לצוות, או שתעשה בעצמך. מה הבעיה? בוא תצטרף אלינו. זו לא בעיה, אני לא רוצה לעשות את העבודה. למה לא? כי ככה, מה, כבר עשיתי עבודות כאלה וזה לא השפיע עליי. אם תתייחס לעבודה ברצינות ותשקיע, זה גם ישפיע עליך. עשיתי כבר עבודות כאלה והם לא השפיעו עליי. טוב, תחכה לי בחוץ בבקשה, נדבר בארבע עיניים. שלמה, מה אתה עושה בחוץ? המורה הוציא אותי מהכיתה. מה קרה? המורה הוציא אותי מהכיתה. למה הוציא אותך מהכיתה? בגלל שאנחנו עושים עבודה עם גדולי ישראל, ומה זה השפיע עליי כבר? עבודה על גדולי ישראל, אין לך מושג איזה השפעה היא תיתן לך עד סוף חייך. כן, אבל לכתוב על מישהו שכבר כתבו עליו מלא ומישהו שחי פעם, זה כבר לא מעניין. אז תמצא מישהו שעוד לא כתבו עליו. מי? הוא לא יודע, תחשוב. בעיה? רגע, קיבלתי לבר מצווה
את הספר של אביהם של ישראל, של הרב אליהו, זיכרונו לברכה. או, אולי אני אעשה עליו? אחלה רעיון. הרב מרדכי אליהו, מצוין. מישהו כבר ביקש לעשות על זה? לא. אולי אני אעשה עליו. יאללה. לך כן, לרב אילן, נשמע תשאל מעניין. אותו. בטוח שהוא יסכים. תודה, המורה. שלמה. בוא, צייד, בוא. רוצה רגע לדבר איתך. תגיד, מה קורה? דיברתי עם הרב רפאל על זה. ומה דיברתם? שאני לא רוצה לעשות עבודה עם מישהו שכבר כתבו עליו הכל, אני רוצה לעשות משהו חדש, לחדש משהו. נו, נהדר. יש לך אולי איזה נושא שאתה רוצה לחקור עליו? כן, אני רוצה לעשות על הרב אליהו, זיכרונו לברכה. יש את הספר שלו בבית, וגם לא כתבו עליו הכל כבר. אני רוצה לחדש משהו עליו. בטוח תחדש. הרב אליהו היה דמות עצומה, רק עכשיו מתחילים לחקור עליו ויודעים הרבה דברים. אתה רוצה ללכת על הנושא הזה? אז אני יכול כאילו? בשמחה. סגור? כן. בוא נחזור לכיתה. טוב, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך בשיעור. ברוך השם, גם שלמה מצא נושא לעבודת המחקר שלו. היי שלמה, על מי אתה עושה? על הרב מרדכי אליהו. מה? על הרב אליהו? כן, אני רוצה לחקור על מישהו שעוד לא חקרו. מצוין. אני בטוח שהנושא הזה ישפיע עליך. אתה תראה שזה ישפיע עליך. עליי אישית, הרב אליהו השפיע. המורה, איך הרב מרדכי אליהו השפיע עליך? זה סיפור מעניין, אני אספר לכם. הייתי אז מורה צעיר, והתלבטתי מה להמשיך לעשות, אם להמשיך ללמד או לא. שכן שלי יעץ לי ואמר לי, לך תתפלל ותיקין בבית כנסת של הרב, אחר כך תיפגש איתו, והוא ידריך אותך כבר מה לעשות. אני זוכר את עצמי נוסע לירושלים, מוקדם בבוקר, תתפלל ותיקין בבית כנסת של הרב, חיכיתי שם בתור, הרבה אנשים חיכו לשמוע אותו. כשנכנסתי לרב סיפרתי לו על ההתלבטות שלי, אם להמשיך ללמד או אולי לפנות לתחום אחר. הרב שאל אותי, אתה רואה ברכה בעבודה שלך? אתה אוהב לעבוד עם ילדים? אמרתי לו שאני חושב שכן. הוא אמר לי, אם אתה רואה ברכה בעבודה שלך, תמשיך בזה. אני מברך אותך שיהיה לך בזה ברכה. ברוך השם, עד היום, בזכותו, אני ממשיך ללמד תורה. המורה, אז גם אנחנו רוצים להחליף נושא, גם אנחנו רוצים לחקור על הרב אליהו. זה לא פייר, המורה. למה שרק שלמה יעשה על הרב אליהו? אז מה, כולם יעשו את אותה עבודה? המורה, אמרת שהרב אליהו ישפיע עליך, הוא לא ישפיע גם עלינו. מה הבעיה? ככה כל צוות יוכל לעשות נושא אחר בחיים של הרב מרדכי אליהו. טוב, אז אני רואה שכולם פה רוצים לחקור על הרב אליהו. בוא נבדוק את זה. מי רוצה לחקור על הרב אליהו שיצביע? אנחנו רוצים. מצוין, כולם רוצים? כן! מצוין. אז מפה, כל צוות מתחלק, מתחיל לחפש חומר על הרב. קדימה, בהצלחה. מנסה להתנתק מכל מה היה עבר, מחליט עכשיו, מרים את הראש ומחכה. חשבתי הכל קשה, חשבתי כבר לא אהיה, ואז שמעתי קול אומר לי תנסה. טוב תלמידים, דיברנו על הרעיון שלכם עם המנהל לחקור על הרב אליהו. הוא נורא התלהב מזה, ואפילו הוסיף לנו עוד כיוון נוסף בעבודה. איזה כיוון? אנחנו נעבוד ביחד עם הרב דורון גלבוע, תלמיד של הרב, ובעזרתו נוכל להגיע לכיוונים שעדיין אנשים אחרים עוד לא הגיעו אליהם. וואי, המורה, זה יהיה גדול. מה שזה אומר, שכל צוות מכם יצא לראיין בשטח את בני משפחתו הקרובה של הרב ועוד אנשים נוספים. את הרבנית, אשתו, את הרב שמואל אליהו שליטה, הרב של צפת, הבן שלו, את הרב שמעון אליהו, אח שלו, ועוד אנשים נוספים. כמו הרב יהודה מוצפי, המזכיר של הרב, ועוד אנשים שהיו קרובים אליו, הוא השפיע על החיים שלהם בצורה מדהימה. כל צוות, אחרי שהוא ראיין את הזכות שהוא זוכה לשמוע מן דברים על הרב אליהו, ישמע היטב את הדברים, אחר כך יספר לנו, וכולנו יחד נחווה את החוויה הזאת, ישמע מהם את התחושות, את החוויות, מה הם שמעו בשטח על הרב. ואם נצליח לעשות את זה, אז נוכל להשפיע לא רק על עצמנו ועליכם, אלא כל אחד מעם ישראל יוכל לקבל את האור הזה, את האור הגדול של הרב מרדכי אליהו. בעזרת השם, בהצלחה. לא ממש הכרתי עם כל הדברים שהוא עשה באמת, ואיך שאנשים התייחסו אליו, וכל הדברים האלה הרציניים.
כן, וגם כשהיינו שם בירושלים, בירד גשם, והלכנו לצמיגים שם, צמיגינו, מה השם שם? ג'וליאן. כן, ג'וליאן. הסיעו אותנו לאזור של מוסכים. מוסכים, הרב אליהו, לא הבנתם מה הקשר. גשם חזק מאוד בחוץ. נסענו, הגענו לאזור של המוסכים, הבמאי אומר לרדת. מי יורד בגשם כזה? בסדר. אנחנו יורדים, ממהרים, נכנסים לתוך הפנצ'ריה. חשבתי זה טעות, לא הבנתי מה הקשר, הרב אליהו, פנצ'ריה, בסדר, כתוב צמיגי ג'וליאן. וליד תמונה ענקית שכתוב בה, אוהבים את הרב, לומדים את תורתו. במקרה עברתי, אנשים פגשתי, עברו לי מחשבות טובות. יצא אלינו מנהל הפנצ'ריה יצחק ג'וליאן. בדורי בן אדם נחמד, מצחיק, משתף פעולה, אבל לא הבנתי את הקשר שלו לרב, כאילו, מה הקשר? כשהוא התחיל לדבר הבנתי. כן, וזה אריה, במשך כמה שנים שהוא היה נשוי, ולא היה לו ילדים. אמרתי לו, אריה, תבוא לרב, ובעזרת השם תראה ישועות. הוא התחיל לבוא לשיעורים של הרב. כשהוא התחיל להגיע, הרב כבר אחרי תקופה מסוימת חלה, ואני זכיתי לעשות לו עיסוי ברגליים קצת, והייתי משמח אותו בבית חולים, והיה לי את ההזדמנות קצת ללחוץ לכיוון בגלל הפרוטקציה שהייתה לי, שיגזור שהשנה נשמח בשמחת אריה. עד שהרב אמר, השנה עם הצינורות, עם כל המצב הקשה, הכנתי את אריה שיתכונן, אם הרב הבטיח, יהיה. כי בדרך כלל, אם הוא אומר, הצדיק היה גוזר, הקדוש ברוך הוא היה מקיים. ובאותו יום, כשהרב נפטר, נולדה לאריה באותו יום בת. זה היה משהו מיוחד. תראה עם כל התמונה שכולם באו לעשות לו את השמח. כשהוא התחיל לדבר, הבנתי מה הקשר שלו עם הרב. כל המחשב שלו מלא בתמונות, סרטונים. הוא הראה לנו סרטונים. והוא הראה לנו סרטונים איך שהוא רוקד עם הרב. הוא סיפר לנו שהוא עשה רפלקסולוגיה כשהרב היה בבית חולים. פשוט אז הבנתי. מה היה שם? הרב אהב את כולם. גם זה סנדלר, ואם זה אחד שמנקה רחובות. לפעמים את אלה היית רואה שהוא מעניק להם יותר, במיוחד תומים, לאלמנות. זה הרב, זה הרב. היום קשה למצוא דבר כזה. קשה. לא ביקש אפילו שנשים כיסוי ראש. זאת אומרת, שלחץ בכיוון של ידע כל אחד בזמן שלו. לא, אולי זה היה מרחיק, אולי אם כן. בשבילי יצחק ג'וליאן זה הסמל שהרב היה מחובר לכל העם, אבל לכל
זה שהוא שימש גדולים. שהוא לא עשה דבר בלי שהתייעץ עם גדולי הדור. זאת אומרת, כל שאלה שהיה לו היה פונה. זאת אומרת, שלא לחשוב שילד, לא, הוא נולד ילד מיוחד. הוא נולד ילד עם גנים מסוימים, שהילד הזה, יש לו את הכוחות האלה להגיע לדרגות. הוא נולד ילד כמו כל הילדים. הוא ידע שהוא נולד בבית, ואפשר להגיד שהיה שם שרר עניות. ואז הוא ידע איך להתגבר על כל המכשולים. כל ילד יש לו איזה מכשול שהוא. יש ילד שיש לו מכשול, דבר כזה, הפרעה בבית. יש ילד שיש לו הפרעה בבית הספר. יש לו ילד שהפרעה מהחברים. יש ילד שהעניות בבית היא גוברת ומצב מאוד מאוד קשה. אבל הוא ידע איך לבוא ואיך להתגבר ואיך לעלות על זה ואיך לוותר. זה החוכמה. אתה מקבל סוכריה. אתה נמצא בתהילים, אתה מקבל סוכריה, אתה הולך לשיעור תורה, מה היה סוכריות שהיו נותנים פעם? היו נותנים סוכר ממש, קוביות של סוכר. אתם מכירים את הסקנים האלה שמברכים שהכל, ולוגמים עם הכוסתי חתיכת ריבוע כזה של סוכר? אז את הסוכר הזה הוא היה לוקח. את הסוכר הזה הוא לא היה לו אוכל, שומר את זה, ומי נותן? לאחיו הקטן. לאחיו הקטן אומר, בוא, תשב, מפתה אותו, תשב, ללמוד עוד דבר ועוד דבר ועוד דבר, ואז הוא נותן לו את זה. אז האח הוא שמח והוא מעודד. ומה, הוא לא אוהב את הסוכריה? כל בן אדם רוצה את הסוכריה. דרך אגב, הוא היה לוקח איתנו סוכריות. מתי שהיינו נוסעים בנסיעה, הוא היה נותן לנו סוכריות. בשביל לברך תפילת הדרך, לסמוך לברכה. היה אומר בשומע התפילה, אבל בדרך היה נותן. זה מתי, אחרי שהוא הוכתר, אנחנו עשינו לו פה עם הבנות של התהילים. הרב כדורי, הרב משש פה. כן, יש הרב כדורי, הרב משש, אני עשיתי מסיבה מאוד יפה עם הרב, מה שאתה רואה את הרב כדורי וזה בבית של הרב. אני עשיתי לו עוגה ענקית מילדי ישראל. זה העוגה? זה העוגה. עשיתי לו עוגה מאוד ענקית. והרב כדורי והרב משל. שהוכתר להיות רב ראשי? מתי שהוכתר להיות רב ראשי. אז הבאנו מטעם ילדי התהילים, אנחנו עשינו לו עוגה. אז רשמו בעיתון שהיה גם מישהו שהלך על דבר כזה. אבל אני עשיתי לו הפתעה עוד יותר, שהוא ישב, ואני הבאתי את הספרים שלו. אתה רואה שכל ילדה הביאה זר פרחים ביד. כל ילדה באה עם זר פרחים ביד לקבל אותו בברכה. שהוא נבחר, אני הייתי מלווה אותו. פה אני רוצה להגיע לנקודה שהוא אוהב את הילדים. הגענו לטבריה. היינו עם הרב בן דהן. הרב אליהו בן דהן, אך היה מנהל בתי הדין. היה 17 אירועים בטבריה. ביום אחד. אתה קולט, מ-10 בבוקר, חזרנו בחצות, אחרי חצות, ב-1 בלילה. 17 אירועים ביום אחד. נתנו לנו להיות צפוף כזה. קבלת פנים בבית ספר הזה, קבלת פנים בבית ספר השני ובשלישי וברביעי, ואחר כך במועצה הדתית, ואחר כך בעיריית טבריה, ואחר כך בבית הדין. כל מקום הרב צריך ללכת. אחר כך אצל הרב הראשי הספרדי, הרב הראשי אשכנזי, ברבי מאיר בעל הנס, ואחר כך היינו צריכים ללכת אחרי הצהריים בבית הכנסת הזאת, לבית ספר הזה של התיכון, לבית ספר השני של התיכון. 17 אירועים ביום אחד, ריבון העולמים, בלי אכילה, בלי שתייה. אז מה שקרה? הילדים היו צריכים לקבל אותנו בכניסה לעיר. אנחנו מגיעים בכניסה לעיר, אין אף אחד. אז אומרים, אני אומר לנהג, אולי בכניסה לעיר מצד שני, למה שאנחנו באנו
דרך בקעת הירדן, דרך הבקעה, אז לא, הולכים לכיוון השני, אין שום דבר. המשטרה מחפשת אותנו, הקצין של המשטרה אומר, אני מבקש סליחה מהרב, אין להודיע, לא היה לנו טלפונים, ולא היה עוד הביפרים. לא היה עוד טלפונים. היום קל, אתה מודיע, טיק טק. מטעמי ביטחון לא נתנו לילדים לעמוד על הכביש. אנחנו פחדנו, הביטחון לא אפשר לנו את הדבר הזה. מה כן? אנחנו עושים את זה ליד הבתי הספר. בבקשה. אז הרב אליהו אומר, בסדר. נוסעים לבית הספר, לבתי הספר לראות. כל דבר ודבר הלכנו לראות. וילדים עומדים, מקבלים את הרב עם דגלים, ושרים לו, והרב מברך אותם, עומד, מברך אותם וממשיך. כל בתי הספר יצאו שמה. אחר כך היה בשיכון ד' למעלה, זה קצת היה רחוק, אז אמר ראש העיר, אומר לא, כבוד הרב לא יטרח, אנחנו אחרי הצהריים, אנחנו צריכים להיות שם, אז הם יבואו, ילדים שגרים שם, יבואו לראות אותך. רוצים לראות אותך. אז כולם מכוונים את השערה, ראש העיר מכוון את השערה לנסוע לשאר המקומות. לאיפה? לבניין ראש העיר. הרב אליהו אומר לנהג, תיסע לשם. תיסע לשם. כולם, פיפ פיפ פיפ, פתאום רואים שהרב נעלם, זה לא מעניין אותו. אני אומר לרב, כבוד הרב, כולם בכיוון. הוא אומר לי, כן. כולם בכיוון הם יכולים לשבת במסגנים. הילדים עומדים בשמש, אין דבר כזה. לילדים אני אתן שיחכו לי בשמש, סע להם קודם. מה אני צריך לבוא עם הפמליה? מספיק שאני בא, אני בא. ואז הם התחילו לרדוף אחרי הרב, אני אומר להם, חבר'ה, כולם שם יכולים להישאר לשבת. זה הרב, זה נקודה. תשימו לב איזה נקודה של מחשבה. ילד, אז מה? כל האנשים, הילד הוא לא חשוב? אז יש ילד, למה שהוא ילד קטן, אתה יכול לזלזל בו? למה אני אזלזל? למה ילד, הוא מחכה לי, הוא מצפה לראות שאני מגיע, והנה, הופ, אתה שובר את הילד, אתה אומר לו, לא, אז תבוא אחרי הצהריים. הוא כבר הכין הכנה נפשית, והוא עשה, והם עומדים, ודגלים, ושירים. והרב באמת בא ושימח אותם. במקרה שמעתי דברים שלא הכרתי, עוררו בי מחשבות טובות. הזהרתי, התקרבתי. מקום הבא, פלאפל שלמה בבוכרים. מעניין איך הרב הגיע לכל מקום. שי, הבן של שלמה, איך הוא קשור לרב? הרב מרדכי אליהו הספיד את אבא, וחלק חשוב מההספד הוא אמר ככה, שהוא היה יתום, הוא למד בפורת יוסף העיר העתיקה, כשהוא היה מגיע לשכונה לא היה לו מה לאכול, כך הוא היה אומר. והוא ידע שאצל אבא שלי הוא ישיג אוכל ליתומים. מה זה אומר? שבשנות ה-46, 48, גם הלחם היה מוקצב. לא רק, כל דבר, במיוחד הלחם והביצים. עכשיו, שלאבא שלי היה עגלה עם פרימוס, הוא היה רואה ילד עני, ואני אסביר למה, או ילד שעומד ולא אומר כלום, היה יודע שהוא צריך לאכול. כי אבא שלי גדל עני מאוד מאוד מאוד. אז היה לו רגש מיוחד. וכל יום שהרב היה מגיע, כל פעם, לא כל יום, שהיה מגיע, אבא היה שומר לו ומעביר לו את זה בצנעה רבה. וככה הרב היה מביא איתו גם יתומים, חוץ ממנו, היה מביא איתו עוד יתומים שאין להם לאכול. אחרי שאלה או שתיים, קרה דבר מעניין. רק 2 דקות עברו וכבר תור של 10 אנשים מצטבר. שי, בעל הפלאפל, סיפר לנו שהרב אליהו היה מביא ילדים יתומים לאבא שלו, והוא היה מביא להם אוכל בחינם. אם היה מגיע אליו איזה ראש ישיבה, או איזה משהו, ישר הוא אומר לי, שי, תפתח את הדלת מהר, תכבד, תעשה לו איזה... היה מגיע, חבר'ה מחיספין הגיעו שעה לפני הרב, שעה לפני שבת הגיעו לבית של הרב, אני יצאתי יום שישי, שעה לפני שבת, אני פותח את הדלת לצאת, הרב מלווה אותי לדלת,
אנחנו רואים 60 בחורים מחיספין באו לבקש ברכה, היו אצל הרב שפירא, באו לבקש ברכה מהרב. אז אני אומר למדריך שלהם, לרב שלהם, אני אומר להם כאילו, איך אתם מעיזים? שעה לפני שבת, הרב כבר כולו לבוא שבת, איך אתם... הרב אומר, מה? עם ישראל, תכניס אותם. כל אחד היה כיסאות בחוץ של קטר כאלה, נכנסו. הרב ישב כאילו יש לו את כל הזמן שבעולם. ותשאלו את הרב שלכם, את הרב דורון, מה זה, איך הרב היה מקבל שבת? באיזה דרגות וכמה זמן לפני הוא מוכן וישב וברך. מדהים. אם הרב היה ממהר או יוצא לחתונה, אז הייתי כבר מכין לו, מתגן לו את הפלאפל פה ומחמם לו את זה בבית. ברוב המקרים הייתי לוקח את העיסה, מתגן לו את הפלאפל במטבח והרב על ידי, והרב היה הופך את הכדורים. והיה שואל אותי, זה בסדר? כי היינו מועכים לו טיפת הכדור. כדי לא לשים הרבה שמן, הייתי עושה לו את זה במחבת, מגלגל, קצת מועך, ואז הרב היה הופך. והיה שואל אותי כל רגע, זה בסדר להפוך, אבל הוא היה אלוף. רק כדי לתת לי יחס, שאני לא... תגיד, אוריאל, מה הכי ריגש אותך בסרט? הכי ריגש? הכי נגע בך, הכי ריגש אותך. הרבה דברים, הבית של אח של הרב, בצפת עם הרב שמואל אליהו, הבן שלו. אבל הכי ריגש, עם הרבנית, בבית של הרב, איפה שהרב היה גר, איפה שהרב היה יושן. אתה נמצא שם במקום, בבית של הרב, ודבר עם האישיות הכי קרובה אליו. זה הכי ריגש. משפחה, הרב. פרטיות זה עם ישראל. והיא ענתה לי שעם ישראל זה היה הפרטיות. אני שאלתי אותה איך זה שכולם קיבלו את הרב והלכו דווקא לרב. והיא דווקא ענתה מצד שני, איך זה שהרב קיבל את כולם. אתם מכירים את זה? כולם היו בניי? זהו. בשבילו כולם היו הבנים שלו. לכן הספרים, כל אחד שספר סיפורים על הרב, קראנו להם אביהם של ישראל. בלוויה שאלו, הבנים שלי שאלו אותה, לא יודעת אם זה הגדול, השני, לא משנה. זה אבא שלנו, זה יותר מאבא שלנו מת היום. אז מה, אז כולכם אחים שלנו? כן. הוא ראה את כל אחד כמו בן שלו. מה שהיה עושה לבן שלו, היה עושה לאדם שפונה אליו. מה שצריך, לטלפן לרופא, לצלצל לכאן, לדאוג שיתנו תרופות, אפילו לפעמים לשלוח מישהו שיקנה לבן אדם הזה ולבית שלו, כי הוא לא יכול ללכת והוא לא יכול לקחת ואין לו את הכסף ואין לו את הכלום.
לשלוח כסף הביתה בעילום שם, במעטפה, בתיבת מכתבים. זהו. ככה צריך להיות. לתת. התשובה היא לתת. כל מה שאתה יכול, תעזור ותיתן, תיתן, תיתן. אתה נותן, הקדוש ברוך הוא נותן לך את הברכה במה שיש לך. כתוב ונתנו מימין לשמאל אותו דבר. הקדוש ברוך הוא יש לו שפע לתת לכל העולם כולו, לכולם שיהיו עשירים מלאים מפה עד להודעה חדשה. אז אם אתה בא ונתנו מצד ימין לשמאל, אתה הראשון נותן, תמשיך להיות הצינור של הרב, של הקדוש ברוך הוא. ואם לא, אנחנו רואים לפעמים אנשים מאוד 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 פתאום נופלים נפילה מפה עד למטה. הכל בשבילך? סליחה. לא בכלל מאיפה שלך יש לך את זה. שתיתן לאחרים. אתה לא נותן, אני אקח ממך ואתן למישהו אחר. אנחנו, כשנתנו למישהו, כשעזרנו למישהו, אני לא הייתי צריכה שיגיד לי תודה. אני הרגשתי שהוא עשה לי טובה לאפשר לי לעזור לו. זו הייתה הרגשה שלנו. אנחנו שמחנו כשיכולנו לעזור. כשאדם נכנס בוכה ויצא שמח, מעודד והכל. מה יש לדבר? זה היה השכר שלנו. לראות הבן אדם יוצא שמח מהבית, בא בוכה, יוצא שמח, דבר גדול. יש אנשים, כן, שאין להם אוכל, תן להם אוכל. אין להם כסף, תן להם כסף. יש אנשים שצריכים מילה. יש להם הכל. יכולים לשים אותך בכיס הקטן שלו. אבל אין מי שישמע אותם. האנשים האלה, הם צריכים את האוזן קשבת. זה הכי חשוב. כשאתה עושה מצווה עם אדם כזה, אתה שומע אותו, מעודד אותו, מייעץ לו, לוקח ממנו את הכאב לב שיש לו, הוא נולד מחדש. המצווה הכי גדולה, הנפש. האם אני כילד יכול להגיע לרמה של הרב? כן, לא בקלות. יכול להגיע, אבל זה המון הקרבה, זה המון המון רצון, וכל אחד יכול להגיע. לא יודעת אם אחד יכול להגיע לכל מה שהוא הגיע, אבל לקחת, לאמץ את הדברים, את המידות שלו, ואת את האהבה שלו לעם ישראל, את ההתנהגות שלו, את היראת שמיים שלו, לא קל. אפשר להגיע. לאורך התקופה שהרב היה בבית חולים, אז כולנו, כל מי שפה ובכל הארץ ובכל העולם התפללו לרפואת הרב. איך אתם הרגשתם את זה? איפה זה? מה אני אגיד לך? אוויר לנשימה שלו זה היה עם ישראל. תורה ועם ישראל. תורה ועם ישראל. שום דבר אחר לא דיבר בשבילו. כולו עם ישראל. קודש לעם ישראל. כשהיה הולך לבחירות הייתי אומרת לו, מה בחרת? אחר כך בסוף לא שאלתי אותו כבר שזה, כי ידעתי שהוא לא בוחר. הוא אומר, כלום, פתק לבן. אמרתי, אז למה אתה הולך לבחור? אין לך מי לבחור? ובמי אני אבחר? כולם אחים שלי. יש אחד בעם ישראל שלא טוב? יש תמיד משהו טוב. אז אם הוא לא טוב, אז אני אשם, כי לא החזרתי אותו, לא עזרתי לו לחזור. אנחנו צריכים לראות את עצמנו כאשמים שהוא עדיין רחוק מאיתנו. איזה דברים הציבור לא ידע על הרב? הוא לא ידע כמה הוא הסתיר את עצמו. זאת אומרת, במה שהכירו אותו, לא הכירו אותו לעומק בגלל שהוא היה מאוד ענב, הוא לא סיפר כל דבר, כל מה שהוא עשה, הוא לא אמר. בבית לא ידענו. אנחנו מכירים אותו היום הרבה יותר מאשר לפני כן, בגלל מה שאנחנו שומעים, בעקבות מה שאנחנו שומעים מאנשים אחרים שמספרים, או מהסיפורים שהגיעו כאן לספרים והביאים של ישראל, כמו שאומר הבן שלי, אמא, זה שלומי אומר, אם הייתי מכיר את אבא, כשהיה פה, כמו שאני מכיר אותו היום אחרי מה שקראתי ושמעתי, אני לא הייתי מעז להיכנס הביתה. לא הייתי מעז לדבר איתו אפילו. היה לך עסק עם מלאך, את יודעת? אמרתי לו, אני יודעת.
טוב, אחרי שסיימנו את זה, הלכנו לעיר צפת. הגענו לעיר צפת, אמרו שיורדים למקווה הארי. טבענו במקווה הארי, אחרי זה הלכנו לקברים של שולחן ערוך ושל הארי הקדוש. בסדר, ואז המורה אמר, חייבים לחזור מהר לאכסניה, כי הרב בכבודו ובעצמו, הרב שמואל אליהו, הגיע אלינו לתת שיחה. הרב הגיע, ממש קיבלנו אותו בסבר פנים יפות, שרנו לו, ואחרי זה הוא נתן לנו שיחה מרגשת, ועוד לפני שהוא בא ללכת, הוא הסכים עוד להישאר שנשאל אותו שאלות. לא שמעתי כזה חזק. רוצים? כן! היה אומר הארי הקדוש שהיה אחד האנשים הענקים ברוח הקודש. כל תפילה מתחילה במילה הריני אוהב כל אחד ואחד מישראל כנפשי וכמודי. היה אומר הרב זיכרונו לברכה, הריני כפרת משכבו, לא לומר ככה לחיות. כי אם אדם חי ככה, הוא יכול להגיע לנשמת האומה. הוא יכול להגיע לנשמת כל חי. הוא יכול להגיע למציאות, לשורש המציאות. אחרי השיעור ביקשנו ממנו שיברך אותנו. אז הוא הפתיע אותנו ואמר לנו, שימו כל אחד יד על ראש השני ותברכו את חברים שלכם, תברכו אותם. וכאילו זה היה ממש מפתיע, מרגש, סימן לאחדות. אז בואו עכשיו נתחבר כולנו אחד לשני. כל אחד ישים את שני הידיים שלו, על ימין ועל שמאל. כולם. על הראש, איך שאתם רוצים, על הראש גם אפשר. תגידו, מי שברך אבותינו. אברהם, יצחק ויעקב. משה, אהרון, דוד ושלמה. הוא יזכה אותנו כולנו. לאהוב כל אחד ואחד מישראל כנפשנו וכמודנו. נזכה להיות כאיש אחד בלב אחד. נזכה לקבל תורה בשמחה. להיות מחוברים אל השורש. בבית המקדש. שער השמיים. פתחי העולם. מתוך כך נשפע שפע רב בכל העולמות. כן יהי רצון ונאמר אמן. ועוד לפני שהוא בא ללכת, הוא הסכים עוד להישאר שישאל אותו שאלות. עניין אותי לדעת איך הרב היה בתור אבא, והאם הפעילות הציבורית שלו לא לקחה לילדים שלו מהתשומת לב שאבא שלהם נותן להם. רוצים, הוא אף פעם לא היה כועס עלינו, הוא אף פעם לא היה צועק, ובטח הוא אף פעם לא היה מרביץ. אבל בצד אחד היה לומד כל הזמן ועונה לאנשים כל הזמן. היינו רואים אותו כל פעם מאוד עסוק עם הציבור, הוא היה מאוד עסוק עם הציבור, הוא היה מאוד עסוק איתנו. זאת אומרת, זה לא היה אחד על החשבון השני. היה יושב עם אנשים, גם אם היו 100 אנשים בחוץ, וכל אחד היה נכנס אצלו לדקה או חצי דקה, הוא היה מדבר איתו כאילו כל הזמן שבעולם איתו. הוא גם היה מדבר איתנו, כאילו כל הזמן שבעולם, אפילו היה מדבר איתנו חצי שעה, 10 דקות, משהו. הרגשנו כאילו הקול שלנו. הוא באמת היה שייך לכולם, כולם ככה הרגישו. ומה היית מתייעץ עם הרב? בכל, במה לא. אפילו הכל. לא רק אני, כולנו היינו מתייעצים איתו בכל. אגב, לא תמיד היינו עושים כמו שהוא מייעץ.
עכשיו, לכל הילדים במשפחה יש תמיד סיפורים כאלה, שהם לא עשו מה שהוא אמר, בחלק מהמקרים, והוא היה מחייך. והיינו נכשלים, והיינו יודעים שטעינו, אבל תמיד ככה יש לבן אדם את החשק ללמוד בעצמו. איך כולם ממש מהחילונים, אני לא יודע, כולם ממש העריצו אותו, איך זה שדווקא? כי הוא הריץ אותם. הוא הרגיש שהם כולם כמו בנים שלו, כך הוא אוהב אותם כמו בנים. אנחנו ככה הרגשנו וגם... ככה גם אנשים מספרים שהם הרגישו אצלו קריבה כמו בנים. גם נתן להם יחס כזה. מיצוי כוחותיו הוא. האמת היא שזה הגאולה. מה זה גאולה? מה זה גאולה באמת? זה. שכל אחד ימצא את עצמו. מבחינה רוחנית, להגיע למקומות האלה של השורש, שמשפיע לכל העולם. הרי מה זה עם ישראל? ונברכו בך כל משפחות האדמה. קראו אליו כל הגויים. זה הגאולה. לא? קפצנו לנוס. נתנזון משילה. דמות חשובה במפעל ההתיישבות. דיברנו איתו על הרב ועל המתיישבים. היה לו קשר חזק מאוד עם כל הנושא של יישוב הארץ ומעשה ההתיישבות בארץ ישראל וההתפתחות הגדולה של ההתיישבות והחקלאות בארץ. כל הדברים האלה מאוד מאוד עניינו אותו, וקדושת הארץ מאוד עמדה לנגד עיניו כל הזמן. היינו מדי שנה ביומו של יוסף בחול המועד סוכות, ביום השישי של סוכות, באים, יוצאים בסביבות 3 בבוקר מירושלים ובאים להתפלל תפילת עם הנץ החמה בקבר יוסף עם הרב. בזמנו הרב הוציא למנצח בצורת מנורה, והקדיש את זה למתיישבים שהם המנורה הטהורה. זאת הייתה ההגדרה של הרב, המנורה הטהורה שבעם ישראל. הרב התאמץ להגיע לכאן בכל חול המועד, חנוכת יישובים, חנוכת מקוואות, ואפילו נתן היתרים הלכתיים לדברים מיוחדים. כמעט בכל חול המועד, בפסח או בסוכות, הוא ביקש אם יש איזה משהו לבוא לראות, הוא מאוד מאוד אהב את זה והחשיב מאוד את העניין של הגברת הטהרה והקדושה של ההתיישבות ביהודה ושומרון. עכשיו, אם אני עכשיו אדבר נגד הרפורמים, נגד הקונסרבטיבים, מי יודע מה יעשו? יגידו, אתה לא יכול להיות קצין בצבא. אז אני אומר, שרוצים לעשות משאל, בלה לכי הרפורמים קונסרבטיבים, לא רוצים בכלל את ארץ ישראל, מה יש להם עם הארץ? הרי מחקו הם בסידור תפילה שלהם את ארץ ישראל. אז ארץ ישראל שייכת לכל עם ישראל של כל העולם. העזנו לשאול אותו על גוש קטיף. על מה שהרב אמר, היה לא תהיה. גוש קטיף היה כמובן גם כן יקר מאוד לליבו של הרב. הרב ראה במהלך הזה של הגירוש של היהודים מגוש קטיף דבר נורא והיום. הדיבורים של הרב על היה לא תהיה, זה היה באמת מורכב ממספר דברים שאחר כך לצערי הרב כל מיני אנשים קטנים באו אליו בביקורת על האמירה הזאת. אבל צריך להבין שאצל הרב המושג הזה של גירוש יהודים היה כמו מחלה, שכשאצל יהודי ספרדי מקובל, הדבר מאוד ידוע שיש זהירות על המילים, ולכן כדי לשמור על הפה, כל דבר שבן אדם אומר על מחלה, הוא אומר על ישר היה לא תהיה. ולכן גם על הדבר הזה של הגירוש, הרב צירף תמיד לכל אמירה על הגירוש את המושג הזה היה לא תהיה, כדי שחס ושלום ברית כרותה לשפתיים, ושלא חס ושלום אנחנו נזכיר דברים רעים שאולי בגלל ההזכרה שלהם יתרחשו. תלמד בתורה, תחזק, אמן. תהיה כל טוב, אמן. תלמד בתורה, תחזק, אמן. השם לכם טובה, כל טוב לכם, הצלחה שלכם, אמן. כשלמדנו על הרב ראינו כל מיני תקופות שלו בחיים, שהוא היה רב ראשי, דיין, אבל לא ידענו על התקופה של הילדות שלו, איך הוא גדל, איפה הוא גדל. אז החלטנו לשאול את אח שלו, הרב שמעון בן אליהו, ונסענו אליו והוא סיפר לנו. מה אתה יכול לספר על הרב בתור ילד?
אצל ילדים, היינו כולם ביחד לומדים בישיבה פרות יוסף בעיר עתיקה, היינו לומדים שם. והיה לומד, כל הזמן היה לומד. אז המצב היה לא טוב היה, מצב קשה למחיה. הרב שמעון סיפר לנו על שבילדות הרב גדל ממש בעניות. ולמדנו שם בישיבה. ארוחת בוקר היה לחם וזעתר, לחם ושמן זית. היו אוכלים והולכים לישיבה ללמוד, היה לומד. אנחנו הילדים בהפסקה היינו הולכים וצחקים. הוא לא, היה לומד בישיבה, נמשך, לא הולך בהפסקה. היה לומד, כל הזמן לומד היה. היה לוקח ספרים מהספרייה שיש שם, בפרות יוסף, היה לומד, כל הזמן לומד. היה. אז כל האחים היו מגובשים ביחד היום. והיינו בחדר אחד שם היו, שניים יושבים במיטה אחת, שניים. כל שניים במיטה. וברוך השם, למדנו, גדלנו, ברוך השם. אחד הדברים המדהימים ששמענו מהרב שמעון זה על הכיבוד הורים של הרב. אפילו שהוא כבר היה דיין בבית הדין בבאר שבע, הוא עדיין התמיד פעם בשבוע לבוא לשטוף את הדירה של אמא שלו. אותי זה הרשים. תמיד היה עוזר לאחרים. איך היה עוזר לאחרים? כל מישהו נפטר, היה הולך, היה מטפל בו, עושה לו את זה של מה שצריך לעשות לנפטר. מקטנותו, מגיל 12, 11, 12, 13, היה הולך. היה עוזר לנפטר. והיה קונה כל דברים שצריך מכיסו, דמי כיס שהיה מקבל מהאימא. בגרוש היה חוסך את זה, והיה קונה את זה למשפחת הנפטר. היה עוזר לאחרים, היה עוזר. מהגרושים האלה שהיה חוסך. מהענבה שלו, מהלימודים שלו. זה מה שתלמד ממנו. תתקדם. עכשיו נראה אתכם בזהות. איפה אני, איפה הרב אליהו? וואו, תראה את קונאחי. איך חמור מרדכי נראה? לא. לא? לא. לא, זהו. וואי וואי. זה הקטן טוב? זה מי זה? זה אתה? זה אני, כן. זהו. עכשיו הרב זה. או זה, ומי יכול להיות? זה? זהו. וואי וואי. ידעתם? לא, רק אותו ידענו. זה הרב נעים. איפה הרב נעים? זה? הרב נעים? זה אפרים. זה אפרים? זה אחותי רחל, וזה אהרון. הם היו בית"רים מטעם האצ"ל. היו מפקדים בית"ר. כן. רגע, הוא מי זה? זה אבא של האמא, כאילו. כן, זה הסבא שלי. זה, בין כיפור או שנה, היה סוחר, הם מביא, לא להביא. אנחנו זוכים להיות בבית הכנסת של הרב מרדכי אליהו. כאן הרב היה יושב, כאן היה מתפלל. פה היה עומד בשביל לדבר, להגיד דברי תורה, להנהיג את העם, להנהיג את הקהל שהיה מגיע לפה, היו מגיעים לפה המוני אנשים. ויש אנשים שהיו בוחרים להגיע לכאן בזמנים, ימים מיוחדים בחיים שלהם, צמתים מיוחדים. בן אדם היה מגיע, אני אישית הגעתי לפה ביום שהתגייסתי, הייתי יכול לראות אנשים שבאים לכאן ביום של החתונה לקבל ברכה מהרב. כל הזמן היו פה התרחשויות, כל הזמן לא היה פה רגע אחד שאין בו משהו מעניין, איזה שמחה או איזה בן אדם שמודיע לרב שהברכה התקיימה, הברכה שהרב בירך אותו. זה השולחן הקדוש, זה הכיסא הקדוש של הרב. אולי נגיד משהו מהספר שהוציאו עוד בחייו של הרב, דברי מרדכי, ספר מאמרים והלכות, חולק לפי פרשיות השבוע. אנחנו נמצאים לפני פרשת בהר. כתוב פה הרב על הפסוק, מהפרשה שלנו, וחי אחיך עמך. מפסוק זה למדים אנו כי אם יש לאדם אפשרות לקנות מיהודי או לקנות מגוי, עניי עירך קודמים, ועדיף לקנות מיהודי. גם אם היהודי מוכר במחיר יקר יותר בחומש או בעשירית, אף על פי כן יקנה ממנו משום וחי אחיך עמך. כך הדין גם לגבי פועל, יש להעדיף את הפועל היהודי על פועל גוי. זה עוד פעם, הרב כל הזמן הדגיש את הצורך
בעזרה ההדדית. מה זה הבית הכנסת של הרב אליהו? כשהרב היה נכנס לפה, כולם היו מרגישים הרגשה מיוחדת. זו הרגשה שלא, אי אפשר להרגיש אותה במקום אחר. פשוט, הרב היה נכנס, היה אור מיוחד, ואני יכול לספר על משהו מסוים. כשאומרים מה זה הרב אליהו, מה זה תפילה. תפילה זה הדבר הכי חשוב. כל דבר בחיים צריך תפילה. אין, דבר בלי תפילה זה לא הולך. כשהייתי עם הרב אליהו, הוא היה מאושפז בבית חולים. כשהוא היה מאושפז בבית החולים, אז יום אחד אני איתו ב2 בלילה. הייתי נמצא איתו די הרבה. הרב אומר לי, אותו יום הוא עבר איזה משהו רפואי מאוד קשה, ואחרי זה הוא קיבל הרדמה, הוא ישן. 2 בלילה הרב מתעורר, עושה לי, קורא לי. הוא לא יכל לדבר באותה תקופה, אז הוא מבקש דף ועט. אני מביא לו דף ועט, הוא כותב, לא התפללתי תפילת ערבית. אני אומר לו, הרב עבר טיפול מאוד קשה, הרב יכל לנוח עוד מעט. מנסה ככה רק למשוך קצת את הזמן, שאולי הרב ינוח, הוא מסמן לי בחזרה להביא לו את הדף, והוא מסמן לי, והוא כותב, איך אני יכול לוותר על תפילה, ומסמן לי 3 פסים למטה. איך אפשר לוותר? הרב אליהו, בכל המצב שלו, מצב שאני יודע מהו ולא עוד הרבה יודעים אותו מהו מבחינה רפואית, שהוא היה מאוד קשה. הדבר הכי חשוב לרב אליהו זה להתפלל. כל דבר צריך תפילה, וזה דבר מאוד חשוב. כל דבר שאדם עושה, הדבר הראשון זה תפילה. במבט של מאחורי הקלעים זו הייתה חוויה מדהימה של חיבור ילדים עם הדמות של הרב מרדכי אליהו. והייתה התרגשות עצומה, ראו את זה בצילומים, ראו את זה בעבודת הפקה. כולם באו באיזה מין סקרנות מאוד מאוד גדולה. ב3 שנים האחרונות אנחנו מוציאים כל שנה סרט. מבחינתי זה לא סרט, זה תורת חיים. כשהתחלנו את התהליך הזה, היה נראה עבודה רגילה על גדולי ישראל, ולא האמנו עד איפה זה יכול להגיע, כמה דברים האלה יכולים להשפיע. חיפשנו דרך לאפשר לתלמידים להתחבר לדמותו של הרב. להכיר את האנשים הכי קרובים אל הרב, אשתו, הבן שלו, האח שלו, אנשים שקרובים, המזכיר שלו, סתם אנשים מהרחוב, שהרב נגע וייצב בחיים שלהם והשפיע עליהם, ושינה את החיים מקצה לקצה. זה סרט שאתה יודע איך הוא מתחיל, אבל לאן הוא הולך? עם הילדים ייפגשו, מי יאמר מה? הכל פתוח. ואם אני מסתכל על נקודות שאני לוקח מהדבר הזה, לשמוע את האנשים האלה, את ההתלהבות שלהם מדברים על הרב, זה באמת היה תהליך מדהים ומרגש. זכיתי לדעת ולהרגיש שהרב לא עזב אותנו. הרב נמצא כאן איתנו. היום, לאחר התהליך, אני מרגיש שאנחנו לא מדברים על משהו שעבר, אלא על משהו שחי וקיים איתנו פה. צריך לזכור שמי שרוצה להתחבר לדרכו של הרב, לא מספיק לו לקרוא ספרים ולא מספיק לו לראות סרטים. הוא צריך לעמול בתורה, להתקדם במצוות, להקפיד על מידות, להקפיד בכבוד המשפחה שלו, אשתו, ילדיו, לאהוב אותם. חייב לעמול בתורה. כשאתה רואה צדיק, אתה רואה בן אדם, בשר ודם, שהצליח להגיע למה שהגיע, כמו שאשתו של הרב הדגישה, שזה לא משהו בלתי אפשרי, לא מדובר במלאך, מדובר בבן אדם שעבד קשה כדי להגיע למה שהגיע. אז זה נותן תקווה לכל אחד. זה באמת היה תהליך מדהים ומרגש. אני השבוע עושה חלקה לבן שלי, בל"ג בעומר, ופתאום היום בדרך קלטתי שאין לי לא את הרב שפירא ולא את הרב אליהו. מי יגזות להם את השערות? אז זה לא בעיה טכנית, יש הרבה רבנים. מסע שהשפיע עליי מאוד, צורה חד משמעית. הסרט הוא בעצם מפגש עם הדמות של הרב מרדכי אליהו, עם האנשים שהקיפו אותו. לנו צוות ההפקה זה היה מאוד משמעותי. אני משער שגם הצוות החינוכי שעבד איתנו יחד, גם לו זה היה מאוד משמעותי. ובעזרת השם, גם אצל האנשים שיצפו בסרט, ולמשפחות ולילדים ולציבור שיצפה בסרט.
הוא יכל לצאת מזה, הוא לא רצה לצאת מזה. אמר, קיבלתי עליי. זאת אומרת, אפשר לעשות לך התרת נדרים. אפשר לעשות לך זה. קיבלתי עליי. אלפים צריכים להיהרג פה. אלפים. קיבלתי עליי. עם ישראל. אמרתי, מה, אנחנו לא עם ישראל? אני לא עם ישראל. הילדים שלי לא עם ישראל. המשפחה לא עם ישראל. אלפים. לא 1,000. לא 2,000. לא 3. אלפים צריכים להיהרג פה בארץ. יהודים שלנו. לא יכולת לקחת את זה לכתפיים שלי. אמרתי, די, משתקת. ביום חמישי האחרון אמרתי לו, זה היה 12:30, אמרתי לו, אני יורדת למטה, הנהג מחכה, אני רוצה לנסוע לרשב"י. אין צורך. אני נוסעה בשבילך. אז את להתפלל בשבילך. כמובן שלא קיבלתי את זה, וירדתי ונסעתי. איפה לא הייתי באותו יום, באיזה מקומות לא התפללתי. הגעתי בלילה כאן ב2 בלילה, גמורה. מוצאי שבת, הוא בא לדוקטור פינק, שטיפל בו, שהמצבת של חדר ניתוח, והוא טיפל בו הכי הרבה, כלומר מעשית. אז אמר לו דוקטור פינק, תודה רבה לך על כל מה שהוא עשה, אין צורך יותר, זהו. זה היה הרב. ובשביל עם ישראל הוא פשוט הלך כנגד כולם, מה שהוא אמר. הכי צבעוני, הכי מקצועי, הכי מקורי, הכי עסיסי, הכי מצחיק והכי מפתיע. קולנוע יהודי, החברה המובילה ביצירת סרטים ובכל עולם המדיה לציבור הדתי בישראל, בהנהלת אביעד לוי.